1939 הגיע לאוויר העולם הבמאי שיצר סדרות סרטים ששינו לנצח את המובן של סרטי אימה, וס קרייבן. וס קרייבן נולד בקליבלנד למשפחה נוצרית מאוד אדוקה ולא ראה הסרט עד שהיה בעצם בקולג'. את סרטו הראשון הוא עשה בשנת 1972 שקראו לו הבית האחרון משמאל סוגל, טוב, סרט אימה. תכלס, וס קרייבן עשה המון סרטי אימה. טוב, על זה אני ארחיב בהמשך. וס קרייבן בעצם הוא התחתן פעמיים בחיים שלו, הוא התחתן, נולדו שני ילדים, התגרש ב-1970, שתתן לפני שעשה את סרטו הראשון, ועוד אחת הוא התחתן ב-1980, והתגרשו אחר איזו פרשת אוהבים שרון סטון, אלוקים יודע מה זה היה. הוא ביים במות סרטי אימה, והמוכר שבהם הוא סיוט ברחוב הלם. אני לא ארחיב יותר מדי על סיוט ברחוב הלם, כי עשיתי סרטון שדי מסביר את זה, ואת העובדה שהוא לא רצה לעשות סדרת המשך לסיוט ברחוב הלם. הוא רוצה שיהיה סרט אחד, וזהו. Nothing. בשנת 1996 הוא העלה עוד אחד מהסרטים שהפכו לאייקונים מאוד גדולים שקראו לו The Scream. אני לא ראיתי את הצעקה, תהרגו אותי. אבל זה כנראה לי אחלה סרט, אז תלכו, אל תהיו בעלי חור בהשכלה כמוני. סליחה, תמחקו את הלימודים. צור וס קרייבן לדאבוננו נפטר בשנה האחרונה, יום לפני תחילת הלימודים בסרטן המוח כשהוא היה בן 76. קורטני קוקוס כתבה עליו זאת שזכה בצעקה, איבדתי, חכו, איפה זה כאן? יש לי כאן הרבה. מותו של מלך האימה, הנה הייתה כאן כתבה עליו בעיתון. הוא עשה בעצם המציא את הדמות של פרדי קרוגר. הגן מהלב, לא... תבע אמש בטוויטר איבדה חבר ומנטור. עצוב מאוד על וס קרייבן, הוא היה איש מדהים. הוא יצר סרטי אימה מצוינים. אני אישית ראיתי רק את סרט ברחוב הלם, הוא אחד הסרטים אהובים עליי. כן, אז זה כל מה שהיה לי להגיד על וס קרייבן. כן, הוא התחנך באוניברסיטה, למד וכו' וכו'. בפן, ואלה רק כמה מהסרטים שהוא. מקווה שנהייתם. בפרק הבא אני אספר על הבמאי שיצר כמה סרטים שאומנם לא הקהל האמריקאי הכי חובב, אבל אני חובב אותם באופן אישי. מייקל ביי. מקווה שנהייתם. נתראה בשבוע הבא. ביי. ביי.